ואנחנו נעשה כל מה שאפשר. אני אומר פה, ואני מרשה לי להגיד את זה בשם חבריי, גם חבריי לכנסת, אנחנו איתכם, כל אלה שנמצאים פה, וישנם עוד, ואנחנו לא ננוח עד שנגיע למצב שבו התנאים שלכם, תנאי העבודה שלכם, הם תנאים סבירים, שאתם עולים על מנוף, אתם יודעים שנעשה כל מה שצריך כדי שאתם תרדו מהמנוף בשעה 5, 6 או מתי שתרדו בסוף העבודה, תחזרו למשפחות שלכם בבריאות ובביטחון שאתם עושים את מה שאתם צריכים לעשות, ואנחנו נכבד אתכם ואנחנו נהיה איתכם במאבקים שלכם עד שנגיע למצב הרצוי. תודה רבה. טוב, אני רוצה לברך את כניסתם של 3 חברי כנסת, אוסאמה סעדי, מסעוד גנאים וחאג' יחיא, עבד אל-חכים חאג' יחיא, שהוא גם בין היוזמים של הדיון הזה. ברשותכם, חברי הכנסת, אני אעבור למנופאים ואחר כך נחזור. אז הראשון זה רועי ויינשטיין, בבקשה. שלום לכל הנכבדים בוועדה הזאת. תציג את עצמך, בבקשה, לפרוטוקול. אני רועי ויינשטיין, דובר ארגון מפעילי עגורן צריח, ואני כרגע פה בתור מנופאי ולא בתור דובר ארגון. אנחנו ישבנו פה בוועדה בספטמבר, ואני קראתי לכל האנשים בוועדה שאת חלקם אני לא רואה, משטרה, שלטון מקומי וכהנה וכהנה, וחבל. אנחנו קראנו לשיתוף פעולה, אנחנו לא באנו לצוד, אנחנו לא באנו להגיד שום דבר, לא על הקבלנים ולא על אף אחד. אנחנו אמרנו, אנחנו נמצאים כרגע במצב שנייה לפני שאנחנו בפשיטת רגל אנושית מהענף הזה. עכשיו, חברי הוועדה היקרים, חלקנו יצרנו קשר עם הזמן, ניסינו ליצור קשר עם ההסדרה והאכיפה, עם המינהל לבטיחות תעסוקתית, עם השלטון המקומי, עם המשטרה, עם הפורום ה-15 ואפילו עם התאחדות הקבלנים. ואז בעצם גילינו שיש פה איזושהי בעיה מסוימת, סחבת מסוימת שנתקעת בכל מיני מחלקות משפטיות כאלה או אחרות, למעשה בשעה שאותנו רק משפילים לגמרי. לא סתם אנחנו חוזרים על המשפט הזה לבחור בין בטיחות לפרנסה. והגענו לאיזושהי נקודת תאום, נקודת קצה אנחנו כמנופאים, אנחנו רואים את זה כאיזשהו מקום שממנו אי אפשר לרדת יותר. מכאן אפשר להתחיל לנקות את האורוות של ענף הבניין ומבפנים. ואני אסביר. אנחנו כרגע מאגדים קצת יותר מ-600 מנופאים, ויש לנו 724 במערכת שיושבים נאמנים. עיניים לתוך ענף הבניין, עיניים לתוך הפעולות הסדרה והאכיפה שהמינהל לבטיחות תעסוקתית לא רואה, עיניים לתוך הפשעים שקורים בתנאי העסקה, גם מבחינת עובדים זרים, שכרגע התאחדות הקבלנים מצהירה על 211 שעות, אבל אין פה מנופאי אחד שראה בחיים שלו סיני עובד פחות מ-300. אנחנו עומדים בהרמה של שקרים, זה מספרים בלי אחריות משפטית מול מה שאנחנו רואים בשטח. כשאנחנו באים למקומות השונים, אם זה שלטון מקומי שמאשר מנוף מצב בלתי תקין עם מטען תלוי באמצע הלילה על ידי מפקח איכות הסביבה בעיריית חדרה, אני אשמח לתת את הפרטים אם מישהו אי פעם יבקש אותם. מפקח איכות הסביבה? מפקח איכות הסביבה אישר מצב לא בטיחותי מעיריית חדרה, הוא אמר, לא, זה נראה לי בסדר המנוף הזה. זה סמכותו? לא. מישהו מפקח עליו? לא עליו, זה לא מעניין. ומי מסתפק בהודעה של מפקח על איכות הסביבה? מי מסתפק בזה? השלטון המקומי של עיריית חדרה. מבחינתם הם סגרו את התיק. זה בסדר. עצוב, אבל אין לי עוד מה להוסיף על הדבר הזה. המנופאי שהתלונן... מה על זה הגיע? למשרד העבודה? התלונה הזאת הגיעה למינהל לבטיחות תעסוקתית, והגיעה קדימה דרך אייל בן ראובן, אני כמובן בקשר איתו. הגיע, זה שמה, אבל השלטון המקומי שלחנו אין ספור מכתבים בניסיון להיפגש, מתוך הבנה שתקנה 236 מחייבת אותם לשלום הציבור, והמחויבות שלנו, כי אנחנו לא פועלים זרים של 5 שנים, אנחנו באים לעבוד פה 40 שנה, מתוך המחויבות שלנו כאזרחים, לאו דווקא כמנופאים, להציע את המיומנות שלנו על מנת להבטיח את שלום הציבור, כל הדברים האלה נהנו באפס תגובה. אחד הדיווחים שאני קיבלתי, כתוב שאתם כבר שנה מנהלים משא ומתן עם ההסתדרות על מעמדכם. ואיפה זה נמצא?
כרגע זה הרמה של בדיחות, אוקיי? אנחנו יושבים יום אחד הצעה למעלה, יום אחד הצעה למטה. החבר היקר פה אורי רובין, בהצעה האחרונה שלנו, מה הוא הציע לנו? דרגה ראשונה 36.8 או 37 שקל בשעה, כשבשביל להוכיח את הנקודה שלו הוא הוציא תלוש מסולל בונה של אדם שלא נזכיר את השם שלו, אבל כולנו מזהים כי כולנו פה רשת של מודיעין, עם 278 שעות, שזה מה שמותר כיום בחוק לפי ההסכם הקיבוצי של ענף הבניין שהרכיב איציק מויאל פה, הוא 238 שעות. אז בחיוך באמצע המשא ומתן הוא הוציא עבירה על החוק בידיעה שלמה שאף אחד לא יתלונן, לאף אחד אין את הכוח לשבת ולהיכנס לוועדות האלה ולהתחנן בפני משה אחרק של יפה סולימני, בבקשה קח את המידע ותעשה איתו משהו. הנקודה שאני רוצה כאילו להגיע תנסה להגיע לסיכום שלך. בזה אני מגיע לסיכום. אני כרגע לא רוצה להיות פה רק הכל. אני רוצה שתיתן לי בבקשה 90 שניות לכמה שאלות לאנשים פה מאחורה שהם לא המספרים והניירות והשקרים והניסיון להיות על רווח, הם לא אלה, הם אלה שבשטח, שנים. יש לי פה את אחמד חמאיסה. אחמד חמאיסה הוא מנופאי. לא ניתן לו לדבר, דבר על המקרה שלך. שלום יושב ראש, שלום חברי הכנסת, חברי המנופאים, כל הכבוד שהגעתם. אני מנופאי שעבדתי באתר של דניה סיבוס, כולכם יודעים על המקרה שלי, אתם לא שכחתם. ברמת החייל. זה עם החניון? כן, עם החניון, וקשרו את זה עם המנוף שבבת ים, שלקוי. נכון. עבדתי שם אצלם 327 שעות. זה אחרי שהם מורידים הפסקה. בשבוע. בחודש. סליחה. בחודש זה לא הגיוני בשבוע. לא. 327 שעות בחודש. שבוע ערבי. אחרי... זה מותר, רק הוא יעשה בדיחה. רק הוא עושה בדיחות על עצמו, אנחנו לא נעיס. זה נכון. לא יהיה. אחרי הורדה של 45 דקות של הפסקה. מורידים לנו הפסקה, אז תחשבו את זה, אולי זה מעל 350 שעות. עבדתי שם. ברגע הגיע הזמן לעשות טסט למנוף. הביאו את המנוף והגיע הזמן לעשות טסט. הבוחן מלמטה, אפילו לא מסתכל על המנוף, מקבל מעטפה וחותם על המנוף. למה? ברשלנות של מי זה? שלנו? או של ומי המנהלים? המעסיק שלך? מי? מי היה המעסיק שלך? הכוח אדם. כוח אדם של איזה חברה? של מה? לא של דניה סיבוס. לא של דניה סיבוס, אבל אני, שעבדתי אצלהם 10 חודשים באתר, אני חייב לעבוד אצלהם בחוק, נכון? אחרי 9 חודשים אני חייב לעבוד בדניה סיבוס. למה לא הכניסו אותי לחברה אצלהם? רק השאירו אותי. ברגע שדיווחתי על בטיחות וזה, זרקו אותי בחוץ. טוב חבר'ה, אתה לא רוצה לעבוד? אנחנו נביא מישהו אחר במקומך. פשוט, הנושא שלנו... אתה עם רישיון מלא, מעודכן. כן, הכל. אתה עובד קבלן? כן, דרך כוח אדם. ודאי, זה מה שאמרתי, רציתי לבדוק. כמה קיבלת שכר לשעה? מכוח אדם? כן. קיבלתי 53 שקל לשעה. איך קיבלת? בתלוש, אני מופתע, אני רציתי לקבל את התלוש, תן לי את התלוש שלי, התלוש זה 28 לשעה. וכמה רשום שמה? 200 ומשהו שעות. ואני מקבל 53 שקל, הכל בשחור פה. הבנתי. הכל פה עבריינות, זה לא... אבל בתלוש זה שכר מינימום. בתלוש שכר מינימום ואני עובד 327 שעות. אז איך אתה מקבל, אם בתלוש הכל מוזמן, הכל בשחור, הכל במעטפות. לא, זה אתם לא חייבים... הוא לא יותר שעות. תן לו יותר שעות, וכאילו מה שהוא עושה, ובפחות כסף. לא, אבל הוא אומר... 200 שעות, זה שכר מינימום. במזומן שלא דרך... כן, זה מה אני רואה שחברי הכנסת מספיק מודעים למעטפות. מעטפות חומות. הכל תסקיר. אחרי מעטפות תצטרפו חנינה. אין יותר מעטפות חומות, אני מזמין. בואו חבר'ה, תסיים בבקשה. שתדעו, כל חברות כוח אדם של המנופאים עובדים חצי. אני רוצה רק לשאול שאלה. באמת אני... הם מעלימים מס, כולם מעלימים מס. גם אנחנו מעלימים מס, נכון, אנחנו עלינו על החוק. תן לי לשאול, אנחנו הבנו את כל זה. אתה לא המקור של העלמת המס, זה מישהו אחר, אתה הקורבן של זה. אל תיכנס לזה. אני שואל אותך באמת, בגלל האומץ לב שיש לך לבוא ליד מצלמות בשידור ישיר, חברים, אמרתי לכם את זה מההתחלה. זה אומץ לב ענק מה שאתה עושה כרגע. נכון, אתה תמצא עבודה מחר?
אני התפטרתי קודם כל. כן, אבל איפה עד אתה? שנמצא פתרון לענף שלנו, אני אחזור לעבודה. אני אלך לעבוד בניקיון, שאני מרוויח 38 שקל לשעה, הכל נקי, ואני מסודר במדינה, יותר טוב מלעלות לקבינה למעלה ולשבת 16 שעות ו-15 שעות, אפילו שירותים אין לי למעלה. לא, יותר טוב שאני אשאר למטה. ועשית אוקיי, ברשותך, אנחנו... לא, הוא עשה... כן, יש לי רישיון, אני 4 שנים ותיק. 4 שנים אני בענף, ותיק. המלצת על עוד חבר? כן, בבקשה. תציג את עצמך. תודה רבה. תודה לך. כן, בבקשה. שמי סגי גילן, בן 29. אני פה... אני אתחיל בשאלה ואז אני אמשיך. מי מכם שמע במקרה על אירוע שקרה ביום חמישי? בבניין אלקטרה? בבניין אלקטרה. שאלה, כל אחד יענה על זה עם עצמו. אני אספר מה היה באותו יום. אני ביום חמישי, היה תקלת בטיחות, שכמעט מצאתי את עצמי, מצאתי את המוות באותו היום. איזושהי תקלה, סדק בבסיס של המנוף, סכנת מוות. אתה היית למעלה? אני הייתי למעלה. אז מה שקורה בעצם, באותם רגעים אני קולט שאני עומד למות. כל חיי עברו מול עיניי באותם רגעים. אני יורד למטה, אני לא אעלה יותר מדי בסיפורים, אני יורד למטה וכולי סהרורי בכל מה שקורה. בודי מצלם כדי להעביר את זה הלאה, לדווח מהבחינה ש... שמעתי אותך, אז אתה אם דיברת בגלי צה"ל? לא. עם האירוע של למטה של הגורם שלך? כן, אני לא התראיינתי בגלי צה"ל. אז שמעו אותך. בוא נאפשר לו לדבר. הזמן שלנו מוגבל. כן, בשביל זה אני לא רוצה להעלה בסיפור. דחפנו נושאים אחרים. בוא נעביר הזמן. ברמת העיקרון, אני דוגמה חיה למה שהיה יכול לקרות. זה אומר שלא מצאתי את המוות שלי. אני נמצא פה כדי לספר את זה. מה שאני אומר... מה קרה בהמשך של זה? גילו. גיליתי שיש מחדל... ואז ירדת, ברוך השם, אתה איתנו. ומה קורה אז? מה שקורה הלאה, ממש בקצרה, אני צרורי תוך כדי, אחד המנהלים שעבר באזור אומר לי, נו, צילמת ודיווחת, העברת את זה הלאה, ואני אומר לעצמי, רגע, אני כמעט איבדתי את החיים שלי שם. היה לך אכפת לשאול איך אני מרגיש? אם אני עכשיו, תציע לי כוס מים, תראה מה שלום החיים שלי, או לפני שדיווחתי והעברתי את זה הלאה. אני מסתכל עליו ואני רק רואה יש עופף אותו, מין עננה כזאת של וואה, כמה כאב ראש הולך להיות לי עכשיו. ואני כמעט שאיבדתי את החיים שלי. מה שאני שומע ממנו זה, אם דיווחתי ועברתי את זה הלאה, אני כאן כדי לומר לכם שאני חי ונושם. יש כל כך הרבה אנשים שאיבדו... כן, אבל ברשותך, אנחנו שמחים עליו שאתה פה. תודה רבה. ושתחיה חיים ארוכים מאוד וחד ושם. אבל אנחנו רוצים לעזור לתהליכים. אוקיי, אז אני אגיע לעיקר. מה קרה לה? אני אגיע לעיקר פחות מהסיפור שהייתי בו. אני פוגש באתרים, וגם חברים שלי למקצוע פוגשים בתקריות בטיחות כאלה ואחרות. אם זה מגיע מהפועל ועד המנהל למעלה. צריך יותר אכיפה, צריך שהדברים יהיו ברורים. 1 מבחינת אכיפה, 2 מבחינת הפיקוח. אין את הדברים האלה. כרגע יכול להיות שיש אותם, הם לא במקום מספיק חשוב כדי שזה ישנה למישהו. כי אם אני מוצא את עצמי 5 ימים אחרי זה, ובאמת אני מסתכל על האתר, והאתר ממשיך לעבוד. זה אומר שאני כמעט קיפחתי את חיי, אבל... עם אותו מנוף? לא באותו מנוף, כי הוא היה בתהליכי פירוק, כי הבסיס שלו, בבסיס שלו הוא סדוק. זה רק מראה עד כמה הרמה הזאת היא כל כך ירודה, זה מתחיל בפועל ונגמר בהתרסקות של מנוף. אני מאוד מזורזה. זה אומר שבאותו... המשכת לעבוד? במקום? אני לא... תשמע... לא מסוגל היום לעבוד? לא מסוגל לעבוד. אני מסתכל על המנוף... איך? זה חלק מתאונות העבודה? אני מבחינתי, כשזה קרה, אני חוזר הביתה, כשאני גר ליד המקום הזה. זה אומר שאני עובר מול האתר ואני בודק אם המנוף הזה ירד או לא, כי בבית אני מרגיש בטוח, באתר בנייה אני לא מרגיש בטוח. אז מה שאני מבקש, מה שאני דורש זה בטיחות.
עכשיו, אולי אני לא יודע אם אני אחזור למקצוע בעקבות המקרה הזה, כי באמת, הנפש... כמה זמן אתה במקצוע הזה? כמעט 3 שנים, בפברואר. ואני כאילו אומר לעצמי, אוקיי, זה מה שאני, וזה מה שסיגלתי לעצמי, זה המקצוע שלי. ובטיחות, פיקוח, זה מה שאני דורש. אם לא לי, אם אני לא אמשיך במקצוע, לפחות לאחי. תודה, באמת אתה צודק. אוקיי, עוד מישהו רצית שדבר? אם לא, אני מעביר את הרשות הדיבור. בבקשה, לגברת סולימני, ביקשה... כן. בבקשה. אוקיי. תציגי את עצמך, בבקשה, לפרוטוקול. יפה סולימני, מנהלת מינהל הסדרה ואכיפה. ראשית, אני מתנצלת, אני מקבלת את ההערה של היושב ראש לעניין המכתב, אבל זה לא מקום כדי להסביר את הסיבה, ואני אדבר איתך באופן אישי לעניין הזה. אני רוצה שנחלק את הנושא הזה לשני חלקים. אחד, מה נעשה בנושא של הבטיחות, ותכף רן יסביר בעקבות הישיבה שהייתה עם השר לפני יומיים, שבו הוחלט על צעדים שאמורים באמת לשנות את הענף. המטרה היא בעצם לטפל בענף הזה מהיסוד ולא טיפול נקודתי, ואיך להיכנס לנושא הזה, ורן תכף יציג את העניין הזה. ולעניין של זכויות עובדים, היושב ראש וחברי הכנסת כאן יודעים שנושא של זכויות עובדים הוא נושא שבאמת הוא בראש מעיינינו של כולנו, והוא חשוב לכולנו, והאוכלוסייה הזאת היא חשובה כמו עובדי השמירה ועובדי הניקיון וכל עובדים אחרים בשוק העבודה. והמנהל נתן את האפשרות ואת הפלטפורמה לכל מי שרוצה להגיש תלונה בכל דרך שהיא, כולל בדרך האנונימית. זה מפורסם בכל מקום, בכל דרך, איך להגיש לנו תלונה, ואנחנו מבטיחים לאותם עובדים את ההגנה ולא לחשוף אותם, כדי באמת לטפל במקרים מול אותם מעסיקים. זאת אומרת, הדרך להגיע אלינו היא קיימת, וגם לאנשי הארגון ישבו עם אנשים שלנו והעבירו מידעים. מתנהלים תיקים, מתנהלות חקירות ומתנהלי תיקי חקירה, הן בתחום הפלילי בקשר לחברות שהן עובדות ללא רישיון, כי שם ההליך הוא פלילי ודורש הגשת כתב אישום גם מול החברות וגם מול מזמיני השירות. כתבי אישום הגשתם בשנה האחרונה. מתנהלים תיקים, התהליך הוא ארוך יותר מבחינת הגשת האישום. אני רוצה... 2016. טיפלת ב-16 בתלונות של... כמה כתבי אישום? ב-2016... לא, אני רוצה, ב-2016, אפילו תלונות שהוגשו שנתיים לפני כן. לא הוגשו תלונות בשנתיים. הנושא של המנופאים רק בשנה האחרונה עלה, בעקבות הפגישות איתם. לא עלה, הנושא של המנופאים לא היה על שולחן העבודה של המדינה. לא היו תלונות. לא הגיעו תלונות. לא קוראים איתו. אין איתו. אז בראבו לכם. אני אגיד לך, אנחנו מסתתרים מאחורי אגפי מודיעין. כל הזמן זה של המודיעין. אנחנו המודיעין. אנחנו 700 אנשים של מודיעין שמודיעים על הכל, ויש ים מחלקות משפטיות בראשותה בעיקר של יפה סולימני שיושבות וחונקות אותנו. וחבל שבתים רואי, תאפשר דיון מסודר. ברגע שהגיעו תלונות, מדובר בדיוק כמו שנאמר פה, דובר פה על שכר גבוה של 50 שקלים, זה מה שהיה ידוע במערכת. ברגע שישבנו איתם והם העלו את הנושא על שולחן העבודה, אנחנו פועלים בשני מישורים. יש את המישור של ההליך הפלילי, שבו מדובר פה בחברות כוח אדם. זה לא חברת שמירה וניקיון שאתה צריך, בהליך של שמירה וניקיון, ברגע שהוא מנקה... וחברת כוח אדם יכולה להעסיק אנשים שהיא בתחום שהיא לא מבינה? לא, רגע. חברת כוח אדם זה חברה שבעצם מעסיקה עובדים ויכולה לעסוק בכל התחומים. בכל התחומים. כדי להוכיח שהחברה... בלי שום בדיקה, בלי שום ידע, יכולה להעסיק כירורג בחדר כירורגיה. זה חוק קבלני כוח אדם, כן. חוק קבלני כוח אדם, בעצם זה מדובר כאן בהעסקת עובדי חברות כוח אדם. מדובר בחברות כוח אדם. דוחפים אותם להיות המאכערים הגרועים ביותר בעולם. זה חברת כוח אדם, וחברת כוח אדם כדי להוכיח שמדובר בחברה ללא רישיון, יש מרכיבים משפטיים שצריך לבחון, ולכן זה נמצא בהליך הפלילי. יש את החלק השני לגבי הנושא של הפרות העסקה, של השעות המרובעות. מתנהלים תיקי חקירה בנושא הזה, ממידע שהתקבל מהם, ומידע נוסף שהתקבל מגורמים נוספים. אספנו את המידע, כולל קיבלנו גם מההסתדרות, יושבים פה אנשי ההסתדרות, קיבלנו גם מידע לגבי חברות מסוימות, מתנהלים תהליכים. אנחנו מגלים שם הפרות. ההפרות הן בעיקר באמת לנושא של הפרות העסקה, זה שעות המרובות, מתנהלים תהליכים. אנחנו מקווים שבאמת במהלך השנה הקרובה הדברים יסתיימו כמה שיותר מהר. יכולה לספר לנו על איזושהי תוצאה של התהליכים האלה? יש מספר חברות שנמצאים עכשיו לפני הגשת כתבי אישום.
רק 16 אתרים במדינה עובדים מעל 12 שעות? מתנהלים 27 תיקי חקירה, מדובר ב-22 חברות. מתוך הקבוצה של החברות, לפי מה שהבנו מכם, מדובר בין 40 ל-50 חברות שמעסיקים מנופאים. כ-22 חברות מתנהלים מולם תיקי חקירה היום, אם זה בהליך המנהלי, זה שיעור כמעט 50%, מתנהלים תהליכים היום. את התוצרים, נראה בסוף מה נגיע לתוצרים. חלקם באו והגישו בקשה לרישיון. יש לך בשורות לעתיד? אז זה מה שאני אומרת בעצם, שאנחנו נעשה את הכל, וזה בנוסף שרן יציין פה מה שהשר העלה בנושא של הבטיחות. כן, אנחנו עכשיו, השר הנחה אותנו לפעול בנושא של, יכול להיות שמדובר פה בקרטל, על כל הנושא זה עלה בשבוע בדיון, תיאום שכר ותיאום תנאים בין חברות כוח אדם. לא ידע, הוא העלה שבוע בדיון, שיש תיאום שכר ותיאום תנאי העסקה. זה היה בעיתון לפני 5 שבועות. הוא ביקש, הוא שמע את זה השבוע, והוא ביקש מהגורמים המקצועיים בתוך המשרד לפנות לממונה על הגבלים עסקיים לבדוק את הנושא הזה. הגורמים המשפטיים עכשיו פונים, ואם באמת יתברר שכן הנושא הזה נעשה תיאום, המדינה תפעל, ואני כן הייתי רוצה שרן יציג פה את מה התיאום שלכם עם האגף לפיקוח על העבודה ותנאי העבודה ותאונות העבודה? המידעים מועברים בין האגפים, אנחנו עובדים במשותף. כן, כן. גם הפעולות האחרונות שעשינו הם נעשו בתיאום איתם, יצאנו לשטח איתם, ואנחנו משרד אחד. הלוואי שזה נכון. למה משרד העבודה, המפקח שבודק לנו רישיונות, שהוא מגיע פעם בשנה, אפילו אני 4 שנים עובד על מנוף, אפילו פעם אחד לא בא לאתר לבדוק אותי, למה? יש 15. אני מבקשת שאולי רן יציג פה. למה הוא סמוך עליי שהרישיון שלי מזויף על 120 מנופאים בחוץ? אוקיי, תודה. אני מציע, חברי כנסת, אני בא אליכם, תעשו את זה בקיצור, אני מתנצל מראש, כי העניין הוא רב בינינו, אז תנו זמן לאחרים גם להתבטא. בהחלט. אוקיי, בבקשה. תודה, אדוני היושב-ראש. תודה והערכה לך על המעורבות והמחויבות לנושא הזה, ובאמת הערכה לחבריי מאיר ואייל. אני רוצה להצטרף לכל... וחאג' יחיא, 3 חבריי, שניהם פשוט הספיקו כבר לדבר, אז אני רוצה להצטרף לכל מה שהם אמרו ולא לחזור על הדברים. אדוני היושב-ראש, המנופאים נמצאים עכשיו במאבק. והתפקיד שלנו כאן זה להתייצב מאחוריכם. המאבק שלכם הוא מאבק צודק. אני חייב לומר לכם שהמאבק הזה הגיע, אדוני היושב-ראש, לצעד מאוד מרחיק לכת. אני לא זוכר הרבה מאבקים שבהם כל העובדים, או קבוצה גדולה מאוד של עובדים, אומרים, חברים, 240 עובדים, אומרים, למרות שאנחנו אנשי מקצוע, למרות שאנחנו עברנו את כל ההכשרות, למרות שאנחנו האנשים הנכונים לעשות את העבודה, אנחנו שמים את המפתחות ומתפטרים מהעבודה שלנו, כדי לעבוד אולי בניקיון או כדי לא למצוא עבודה. זה מהלך מאוד מאוד מרחיק לכת. והמהלך הזה, אדוני היושב-ראש, מעיד על כך שממש הגיעו מים עד נפש. אי אפשר להמשיך ככה. עכשיו, מה שקורה בתחום הזה, המילה לתאר אותו היא המילה הפקרות. אין מילה אחרת לתאר את מה שקורה בתחום הזה. מה שקשה במיוחד, אדוני היושב-ראש, זה שלמרות העבודה הרבה שנעשית כאן בוועדה, ושותפים פה חברי כנסת במאמץ הזה, למרות כל העבודה הזו, המצב לא רק שהוא לא משתפר, אלא הוא מחמיר. חבר הכנסת בן ראובן הראה לי לפני כמה דקות את הרשימה של תאונות העבודה של שבוע שעבר. וזו תמונה מזעזעת. וזה אחרי שאנחנו מדברים ומדברים ויוזמים ומדברים. ואנחנו כולנו צריכים לשאול את עצמנו מה קורה כאן. האם זה מקרה שלמרות כל הדיבורים המצב רק הולך ומחמיר? והטענה שלי, ואני יודע שזו טענה מאוד מאוד קשה, שזה לא מקרה. הטענה שלי שאנחנו לא מתמודדים עם טעות, אנחנו מתמודדים עם מדיניות. ומהי המדיניות? המדיניות, המסר של הממשלה לענף הבניין, זה תבנו מהר, תבנו הרבה ותבנו בזול. זה המסר. בטיחות וזה הכל נכנס למקום השלישי, הרביעי והחמישי. ותנאי העבודה של עובדים בכלל מי מדבר על זה. וכל עוד זה יהיה המסר, אנחנו נעמיק את הקטסטרופה.
ולכן הפנייה שלי אליך, אדוני היושב-ראש. לי אין ציפיות מהממשלה. אני אחרי שנה ומשהו של עבודה בתחום הזה יחד איתכם, עמיתי חברי הכנסת, נואשתי מזה שהממשלה הזאת תייצר שינוי. אנחנו צריכים את השינוי הזה לייצר מכאן, מהכנסת, גם מול הממשלה, וכמובן בהובלה שלכם, של המאבק שלכם, ואני שמח שארגוני עובדים מתגייסים למאבק הזה, זה חשוב וזה חיוני. אנחנו צריכים להיאבק ביחד, ואנחנו בכנסת צריכים לשים לזה סוף. תודה רבה. תודה. אילן גילאון, בבקשה. טוב, ממש בקיצור, כי נאמרו פה הדברים החשובים. דרך אגב, תמיד כשאני רואה את רועי ויינשטיין, אני מאוד מקנא בו, כמה בקלות הוא יכול להיות חבר כנסת, ואני אף פעם לא יכול להיות מנופאי, זה מדהים אותי. עזוב אותי, אתה משוגע. אבל בכל אופן, אחי, זה פחות מסוכן מהקבינה, אבל יותר גרוע. אני יכול להגיד לך רק שכאן, מה שאתה רואה פה, זה המנופאים שיש לכנסת, בלי מנוף, אבל זה המנופאים שיש להם. תראו, מדובר כאן בשתי סוגיות, אחת זה... בלי רישיון. בלי מנוף. בלי מנוף בכלל. ובלי רישיון. אחת זה הסוגיה הדחופה ביותר, וזה החיים. והשנייה זה איכות החיים. ברור שאנחנו מדברים על שני הדברים האלה. אנחנו גם, המנופאים האלה פה, אנשים די מיושנים וחושבים שאף פעם לא צריכה להיות סתירה בין הדברים האלה. שהחובה שלנו זה שלאנשים תהיה עבודה וגם שישארו בחיים. מה שמתרחש כאן מזכיר את הלומי הדמים, תסלחו לי. אני שמעתי כמה רעיונות ברדיו רואי, עם אחד שירד מהמנוף כי הייתה רוח גדולה, ומה אמר לו האחראי על העבודה, ודאי כולם שמעו את זה, ועוד כמה וכמה, והבחורה שהורדה. ואני אומר לעצמי, זה סיפור של יהלומי דמים. המקצוע הזה הפך למקצוע בסיכון גבוה. כל ענף הבניין הפך לסיכון גבוה, וזה במרכז. לכן, שני דברים פה צריכים להיות. אחד זה הנושא של חוק ואכיפה, וחייב, אם לכם יש מודיעים, צריך לדעת לשכלל אותו, שבזמן אמת, ברגע שאדם לא יכול לעלות על המנוף שלו, שיהיה מישהו שיטפל בו, גברת סולימנין מיידית במקום, ולא מה שמתרחש היום שמורידים אותו ומפטרים. והדבר השני, אתם חייבים להחזיק ידיים. זה נורא חשוב כרגע. בעניין הזה של מה שאתם עשיתם. השביתה הזאת, התיאגוד שלכם, זה מה שיאפשר לכולכם לקבל את הכוח המשמעותי שלכם כדי שתוכלו להיות באמת, איך אומרים, כוח. כי במקום, וכאן הבעיה דו, אתה אומר איך מחמיר העניין. במקום שצריכים למקסם רווחים ולצמצם הוצאות, זה מסתיים בטרגדית של חיי אדם. זה סוף פסוק נקודה. אין הסבר אחר לעניין הזה. אנחנו איתכם במנוף, אנחנו לא בטוח אם נוכל לעלות לקבינה, אנחנו מחזיקים את זה מלמטה, גם בזה וגם בזה, גם מול הממשלה וגם לעזור לכם בתיאגוד שלכם. אני לא מבין מה זאת אומרת שנה שלמה יש דיונים עם ההסתדרות. זה איגוד מקצועי שההסתדרות צריכה להרים אותו בראש ובראשונה. אני ממש לא תופס על מה אתם דנים עם ההסתדרות בכלל. לא הבנתי את זה. אני מוכן להיכנס לעובי הקורה בעניין הזה. לגמור את הסיפור. מה? כמה כסף לשלם להיות חברי הסתדרות? זה גם אחד הנושאים. כן, זה נושא? יש פה נציג הסתדרות. זה מדהים אותי, מה? בוא ניתן להם אחר כך לדבר. אני רוצה לציין את כניסתה של חברת הכנסת תומא סלימאן, ידידתי. ברשותכם, תנו לי עוד פעם לקפוץ קצת לאחרים ונחזור לחברי כנסת, זה בסדר? רצה להשלים משהו, רן כהן? בוקר טוב. רן כהן, מנהל תחום בכיר ממינהל הבטיחות והבריאות התעסוקתית ממשרד העבודה. לא, דיור ציבורי זה אחר. אתה תשלם. לא שומעים אותך, אפשר בבקשה. בבקשה, תתקרב. אני אתן לכם, אני ביקשתי לדבר כאן מצד אחת איזושהי סקירה. לא, אין לנו זמן. לא, זה משהו שהוא, כי הם העלו פה טענות שנוגעות לבטיחות, שזה המקום שלי, אז הרגשתי צורך להגיב ולתאר לכם את הפעולות שנעשות רק בחודשיים האחרונים, לא עכשיו היסטוריה. כמה זמן אתה בתפקיד? אני חצי שנה, אני במנהל 6 שנים. בסדר, זה מהפכה חדשה. אנחנו לפני חצי שנה, אנחנו מכירים את העגורנים כנושא כבר עידן ועידנים, אבל לפני כחצי שנה באמת הכרנו גם את הארגון. ומבחינתי אני מודה ואומר, זה מקום מצוין למידע שניתן ומוזרם לנו אונליין כל הזמן, כי אנחנו מחפשים בעצם הפרות בטיחות ולא רוצים ללכת על עיוור, מה שנקרא, אלא ללכת למקומות שבהם יש בשר. אבל לעניין הבעיות שלהם, תגיד לי, אגף בטיחות שלם
צריך להיות מוזן משטינקרים? לא. אין לכם מפקחים שלכם? גם... אתם מסכנים אותם, כי אם הוא ידבר, יפטרו אותו. אין לכם מפקחים שלכם שבאים למקום ובודקים? אנחנו מוזנים גם מהם, לא רק מהם. אנחנו מוזנים מהרבה מאוד ערוצים, לא רק מהם. כמה מפקחים יש? כמה מפקחים יש? יש לנו 18 מפקחי בנייה שרצים בכל הארץ. כמה אתרים? כמה אתרים? 13,500 אתרים. מה זה 13,500 חלקי 16? אני רוצה לספר לכם על... ה-18 שלך, זה ה-18 של הבטיחות? אין אתר בנייה אחד, אני חובר על זה. חברי הכנסת, ביוזמתכם יש דיון, אז תאפשרו את הדיון. ברשותכם. אני שואל, רגע, זה לא נאום אוטוסטרדה, כמו שאומרים אחרים. זה נאום שאנחנו צריכים להבין. 18 מפקחים שלכם או של גברת... שלנו, מפקחי בטיחות. אז זה נוסף ל-18 של המערכת שבודקת תאונות. לא, זאת המערכת, אני עובד אצל ורדה אדוארדס. הכל ביחד. אז אתם יודעים כמה מוכרים לנו פעם 18? אותם 18 כל פעם. המספר הוא יפה, כי הוא קשור לקבלה שלנו, בסדר. רק רגע, למי יש עוד מפקחים? אני אסביר, זהו, זאת נקודה בדיוק שאני רוצה לגעת בה. יודעת כל השמות. מאחר וברור לנו שאנחנו צריכים לייצר מכפילי כוח, אז פנינו למנכ"ל השלטון המקומי, ישבנו אצלו עם מהנדסי עיר לפני 3 שבועות. אמרנו להם, יש לכם סמכות בפקודת העיריות לדאוג, רשום שם, שהעירייה תדאג לתקינות מנופים, העירייה תדאג לגידור פירי מעליות. אמרנו להם, אל תעשו את העבודה שלנו, אבל את החלק של המנופים, את החלק שקשור לבטיחות הציבור, בואו תיכנסו לזירה, תיכנסו לשטח. השר שלח אתמול גם כן בעקבות הישיבה מכתב נוסף הפעם ליו"ר מרכז השלטון המקומי לחיים ביבס. קיבלנו טלפון מהשלטון המקומי, אמרו לנו קדימה בואו תכינו נוהל שיתוף פעולה, נתחיל לגלגל את זה. יש לנו ישיבה בפברואר, החודש, אני חושב באמצע החודש, ישיבה שנקבעה בעקבות הפגישה הראשונה שלנו עם מנכ"ל השלטון המקומי. במקביל פנינו למנהל תכנון במשרד האוצר. מי יתקצב את זה? העיריות שפושטות רגל לתקציב? אוסמה, אתה יודע איך זה ייתקע בסוף, אבל בוא תן לו לסיים. תנו רגע לרן לזה, הוא עובד, אני אומר לכם, כי אני איתו בקשר, הוא עובד. תמשיך, אני אגן עליו. חברי הכנסת היקרים, הבן אדם הזה זה הבן אדם שאני עובד איתו כאילו על בסיס יומיומי בניסיון לפתור את הבעיות שלנו. אני אשמח לשמוע את הצד שלו. אוקיי, אז רועי, תן לי לנהל את הישיבה בינתיים. אוקיי? בבקשה, ואף אחד לא מפריע לו, כולל חברי הכנסת, ואני מתנצל על הדיקטטורה הנקודתית. במקביל פנינו למנהל תכנון במשרד האוצר, לקחנו רשימות של 120 מהנדסי עיר, יש גם ועדות מרחביות, אז זה בעצם כולל משהו כמו 250 יישובים. הכנסנו למערכת שלנו באופן אוטומטי, יוצא צו בטיחות באתר בנייה, או צו הפסקת עבודה, מהנדס העיר מקבל את זה לתיבת הדואר שלו, כדי שגם יהיה מודע למה שמתרחש אצלו בעיר, וידע להפעיל את הצוותים של הפיקוח העירוני. זה גם משהו שעלה במסגרת הפגישה עם מנכ"ל השלטון המקומי. אנחנו לא שומרים סודות בבטן כשמדובר בליקויי בנייה. אנחנו גם מפרסמים, נתחיל בזה רק בעוד בערך חודש, את צווי הבטיחות שלנו באופן פומבי, לציבור, באתר, אינטרנט, לא רק צווי הפסקת עבודה. כל ליקוי באתר בנייה יופיע באתר, אנחנו נותנים לקבלנים זמן של 45 יום, ואז הצו עולה לאוויר. חוץ מזה, לעניין של העגורנאים, השר מקדם בצורה חזקה, אנחנו עובדים על זה, בתור גורמי המקצוע, את הנושא של עיצומים כספיים. יש שם כנסות מאוד כבדים לעניין של הפעלת עגורן ללא בודק מוסמך, או על ידי מי שהוא עגורנאי מזויף, עם רישיון מזויף. במקביל אנחנו מבצעים חקירות פליליות, רק בחודשיים האחרונים פתחנו 9 חקירות פליליות על הפרת צווים באתרי בנייה, מתוכן חקירה אחת היא של מנהל עבודה בחדרה, שיש לנו הקלטה, אז קל לנו לעשות את החקירה הזאת יחסית, שהוא מכריח עגורנאי לעלות על עגורן, למרות שהעגורנאי אומר לו שהוא מרגיש שהוא העגורן לא במצב בטיחותי מבחינתו. פרסמנו לקבלנים הוראה שאומרת שהם לא יכולים להתערב בסמכות של העגורנאי. העגורנאי הוא הבוס של העגורן, הוא זה שצריך לקבוע אם זה בטוח מבחינתו או לא בטוח מבחינתו, אין להתערב בשיקול הדעת שלו. זה לא עוזר, כי ברור לנו שאנחנו מטפלים פה בנגע שהלך והשתרש במשך הרבה מאוד שנים, אבל זה בהקשר הזה שאנחנו מנסים בנוסף, עם זה אני אסיים, ואם תרצה עוד אז אני ארחיב.
לפני שבוע וחצי, כשהעגורנאים הודיעו בתקשורת, ככה שמענו על זה, שהם יוצאים לשביתה, יצרנו קשר איתם. קיבלנו רשימה של 180 אתרים שבהם לא יהיו עגורנאים היום. נערכנו. עכשיו יש לנו בשטח 15 צוותים משולבים של מפקחים וחוקרים, שבעצם עוברים לפי הרשימות האלה, מורידים עגורנאים מאותם עגורנים שעובדים, וכנראה שלא אמורים לעבוד, כי אני לא מניח שלקבלנים יש 300 עגורנים היום להחליף מעכשיו לעכשיו, בודקים את הרישיונות שלהם, ואם אנחנו נמצא עגורנאי שאין לו רישיון ומנהל העבודה העלה אותו, אז לעגורן יהיה צו בטיחות, מנהל העבודה והכוונה לבצע יוזמנו לחקירה פלילית. לעגורן שאין אזרחות ישראלית יכול לעבוד? אני רוצה להגיד לך. אני רוצה שיענה. כן, תענה. אדוני חבר הכנסת, אין לנו מפעילי עגורנים זרים בענף. אתה חי בסרט, חי בסרט. אחי, תרד לשטח ותבדוק מה קורה. הדיון הזה הוא לא על הניירות שלך, הדיון הזה הוא על הדברים המציאותיים בשטח. אדוני, ירושלים עם למעלה מ-150 רישיונות מזויפים, אני מבקש לא לשמוע את הדברים שלך, בסדר? לא, רועי, מי שהולך לשלם מזויף שילך לבית סוהר. הוא נשמע לי. שמעת מה אני אומר? רועי, בבקשה. תאפשר לדיון. השאלה של חבר הכנסת. אנחנו לא נותנים אישור לעגורנאים זרים, אלא הם עוברים קורס, מבחינתי שילמד עברית וייכנס לקורס מלא. יש סייג אחד, כרגע מועסקים 12 עגורנאים זרים בנמל הדרום, יש שם עבודה בים, אז הרשינו להם אחרי שנה של דיונים לאותם 12 עגורנאים לעבוד בנמל הדרום. זה תחת חברה זרה. תחת חברה זרה, נכון. עכשיו דבר נוסף. רן, סליחה רגע, אני חייב לעזוב, אז אני מתנצל, ואנחנו נמשיך להיות איתך. אני רק רוצה לציין פה לחברי הכנסת. אתם שומעים את רן? רן עובד. אני אומר לכם שאת כל העבודה שאני עושה, ואנחנו עושים בזמן האחרון, אנחנו עושים עם רן, ושאר כוח חביבי. אוקיי. אדוני, ברשותך רק עוד משפט אחד, כי זה חשוב לנו. זה נושא שהוא בעצמו... הצצתי את הישיבה הבאה על חשבון הדיון הזה. משפט אחד, ואני את החלק שלי סיימתי לתוצאות שאלות נוספות. הנושא של רישיונות העגורנאים, מבחינתנו זה נושא קריטי, הוא לא נמצא אצלנו, הוא נמצא במשרד התחבורה, השר שלנו דיבר עם שר התחבורה, מבקשים ממשרד התחבורה שיקדם את הרישיונות האלה, ייתן להם רישיונות מגנטיים כמו רישיון נהיגה. אנחנו ביררנו עם המז"פ, רישיונות כאלה לא מזויפים, אין עדות שמזייפים רישיונות ברמה של רישיון נהיגה. יש להם רק ספק אחד בארץ שעושה את הרישיונות האלה. ברגע שיש להם רישיונות כאלה, גם למפקחים שלי יהיה קל, הם לא צריכים להתחיל לשמוע סיפורים באתר. אין לך רישיון פלסטיק, אוטומטית העגורן מפסיק לעבוד, המנהל עבודה צריך לתת את התשובות לעניין הזה. וזה נמצא תודה. אני חייב לציין באמת, רן, אני מודה לך על הדיווח שנותן תקווה שאפשר להתמודד. אחד הדוברים הרציניים בתחום הזה מאז שאני... זה באמת, אני מצטרף. שומע עליו. אוקיי, מירב בן ארי, רצית. תודה, אדוני היושב-ראש. אני אגיד בקצרה, כי באתי בעיקר כדי לשמוע אותם, גם שמעתי היום בחדשות, גם בשבוע שעבר קצת קראתי. הדבר, וגם להגיד לך משהו, רן, הדבר היחיד שמטריד כאן, זאת אומרת, כאילו המנופאים פעם ראשונה הגיעו לארץ ישראל, וזה מה שמטריד, כי אתה אומר פה הרבה דברים חשובים, כמו חיים ביבס, השלטון המקומי, כמו מינהל תכנון, ממש רשמתי את הדברים שאמרת, וזה כאילו הכל מהחצי שנה האחרונה. לא, רן. וחכה רן, אני תאמין לי, הקשבתי לכל מילה, אפילו רשמתי כי באמת דיברת על העניין, ואני רוצה להגיד לך משהו, אני חברה בוועדה כמעט שנתיים, כשבאים לפה נציגי ממשלה, שמברברים את עצמם לדעת, כל חברי הכנסת פה באמת לא עושים להם חיים קלים, וכמו שראית, כולנו הקשבנו, אבל זה מאוד מאוד מטריד, גם את יפה שאת כבר יותר ותיקה בסיפור, איפה הייתם עד עכשיו? זאת אומרת, מה היה? זה תמיד האחרון נכנס חוטף לכם. כן, כי אתה יודע, אלי, זה כאילו פעם ראשונה יש עגורן במדינה, פעם ראשונה יש מנופאי, אני לא מצליחה להבין את זה, אני מקשיבה לכל עכשיו. יפה שאתם עושים תהליך חדש, עוד מילה, תאמין לי, אני על דקה וחצי, לא אגזול להם, באתי לשמוע אתכם, לא אותי. אבל זה מטריד, ואני חושבת גם, אבל אני מכירה גם את אלי, ואנחנו ביחד עושים הרבה דברים, אני בטוחה שתעשה פולו-אפ כאן להמשך כדי להבין אם אנחנו נשארים עוד פעם, אתה יודע, בכמה חודשים, או שעושים עבודה. בבקשה, אוסמה.
כן, אדוני היושב ראש, חברי הכנסת, בוקר טוב לכולם, סבח אל-חיר לעמל מנופאים. אני מכיר חלק מהם באופן אישי שיושבים בשורות האחוריים. לא, השורות החשובות. בטח. אני קיבלתי עכשיו הודעה, אני מניח שגם חבריי קיבלו אותה, שהתקבלה הודעה על קיר שנפל על פועל באזור התעשייה בנצרת עילית. צוותים של לוחמי האש מתחנה אזורית נצרת פועלים לחילוץ לקוד אחד במקום. זה עכשיו קיבלנו אותו. אני גם זוכר שבימים הסוערים לפני כמה חודשים גם מצאו את מותם גם כמה פועלים מהיישוב שלי ערבי, ולכן זה נושא חשוב לכולנו. הזעקה והצעקה שלכם, של המנופאים, הגיעה לכולנו, והיום אנחנו גם נשתתף בהפגנה שאתם מקיימים מחוץ לכנסת. אני מזמין בשמכם את כל חברי הכנסת לבוא ולעמוד לצדכם בשעות הקשות האלה. זה טוב שאתם בכלל מעלים את הנושא הזה, כי לפי מה ששמענו לפני שנה אפילו הכל היה בסדר. הכל היה תקן. לא היה אנשים כמו רועי שיקחו את העניין הזה וילחמו וישמיעו את הזעקה שלהם. אנחנו איתכם ואנחנו נמשיך לעמוד בצדכם על מנת שתקבלו את הזכויות המגיעות לכם. יופי. נציג ההסתדרות בבקשה. כן, בוקר טוב. שם ותפקיד ברשותך, אדון מויאל. יצחק מויאל, יושב ראש הסתדרות עובדי הבניין. אני לא שמעתי את הדברים של חבר הכנסת מאיר כהן, אבל אמרו לי שתקפת את ההסתדרות, אז יכול להיות שאתה... אתה איחרת גם בגלל המנהרה ששמו בכביש אחד? כן. זה קורה כל הזמן, שמו מנהרה בכביש אחד. אני מזמין את שניכם להיות שותפים במשא ומתן שההסתדרות מנסה לעשות כדי להגיע להסכמה. עוד לא תקפתי, אבל אם צריך אני אעשה את זה בשמחה. אוקיי, אז קיבלתי דיווח לא נכון. מה שרציתי להגיד ככה להקטן, קודם כל העובדות שיש 13,500 אתרי בנייה ויש 8,500 מנהלי עבודה, זה אומר שהממשלה בידיעה יודעת שיש אתרי בנייה בכלל שנעלם פיקוח. אם זה כדי לתת לנו נאום ששמענו 3 פעמים, ועכשיו אני מסתכל לך בעיניים עם ידידות אישית אליך. אני מבקש, מה אתה עושה עכשיו? אל תדע, כולנו יודעים 13,000, 8,000, כל זה. מה אתה עושה מחר, ותוך כמה זמן אתה יכול לעשות הסכם? הוא אומר לך, הממשלה ידועה שהיא גרועה, אבל ההסתדרות ידועה שהיא טובה. גם זה אני מוכן להגיד. אוקיי, אז ההסתדרות פעלה בכל מה שקשור בפנייה למשרד הכלכלה ולמשרד העבודה לעשות את האכיפה בנושא ההסכם העבודה הקיבוצי הענפי שיש עליו צו הרחבה. לא, יש כבר הסכם. פנינו לפני חצי שנה למשרד העבודה שהוא הממונה לאכיפה על חוקי העבודה ועל תנאי העבודה. במקביל אנחנו התחלנו לנהל משא ומתן. ההסכם הזה ייכנס לתוקפו. כן, היה קשה לי מאוד, אולי תעזרו לי. הנציגי המנופים. אני מתנדב לעזור לך ולמנופים. אני מאוד אשמח. כשהתחלנו את המשא ומתן, נציגי המנופאים ביקשו ממני, מיושב ראש הסתדרות עובדי הבניין, לתת להם משכורת של 25,000 שקל בחודש. בוא תגיד לי איך אני עושה את זה. ככה התחיל המשא ומתן, ונכון להיום אני אומר, אני שם על השולחן, כשניהלנו משא ומתן קיבלתי את ההצעה של החבר'ה שיושבים פה והודעתי להם, משכורת כזאת אני לא יכול להביא. התחלנו לנהל משא ומתן, ואנחנו בשלבי משא ומתן מאוד מתקדמים להגיע להסכם, למרות שיש הסכם קיבוצי ענפי שכבר חל עליהם, וההסכם הזה הולך לחול על כל המנופאים בארץ, כולל כל מי שעובד בחברות כוח אדם. לי יש בקשה. אני מבחינתי המעסיקים פה זהו צו הרחבה חל עליהם, כן? ולכן פנינו למשרד העבודה. אבל תן לי, על השאלה שלך אני אומר עכשיו, אנחנו רק בחודשיים האחרונים החבר'ה המנופאים הבינו, ירדו מהעץ של להביא להם 25,000
שקל משכורת, כמו סיני שעובד 30 ומשהו שעות. המשכורת שאנחנו הולכים להביא... אנחנו חושבים שזה מגיע לנו. יכול להיות, אבל תסביר לי מי ישלם. זה לא מי ישלם את השכר. לא אומרים תודה על מה שמגיע. בסדר, אני לא אמרתי שלא, אבל זאת הסיבה של הסכם קיבוצי. כי אתם דורשים תנאים שאני כיושב ראש ההסתדרות לא יכול להביא אותם. אולי החברי כנסת יעזרו לי לשכנע את המעסיקים לשלם לכם 25,000 שקל. אולי אנחנו צריכים את המנופאים אחד עם השני, שנשב בינינו ונחשוב. בבקשה, אני מוכן כל סכום. הנה חברי כנסת תצטרף אליי. לא יודע, אני מצטרף אליך, אני מדבר לעגל. לא, אבל אל תגיד סתם. בוא תצטרף אליי, לשכנע אותם לרדת מהמנוף. אני כיושב ראש ההסתדרות לא מסוגל להביא להם 25,000 שקל בחודש, וזה מה שהם רוצים, וזה הסיבה של הסכם קיבוצי, לא משהו אחר. יהיה להם פנסיה מהיום הראשון, יהיה להם ותק בענף, יהיה להם קרן השתלמות, יהיה להם את כל התנאים שלהם היום. והסיבה של הסכם העבודה קיבוצי בגלל שהם עדיין על המנוף. זה הסיבה של הסכם קיבוצי, לא משהו אחר. אתם לא מאוגדים. שיגידו אם שלא נכון. הנה פה יש טלוויזיה, אתם נמצאים פה, שיגידו אם שזה לא נכון. אני יכול מחר בבוקר, הנה נציגי המעסיקים, לעשות לכם הסכם קיבוצי. יצחק, תודה רבה. אבל אני הסדרתי להם, יושב ראש ההסתדרות לפני יומיים הכריז סכסוך עבודה, שאם במידה ולא נסדיר את נושא הבטיחות ואת נושא ההסכם... יצחק, אני מבקש להפסיק. בוא, תרגיע ובוא נדבר על זה. אוקיי, אני לנושא הזה של... בוא נדבר על זה. לא, חבר'ה. וההסתדרות בטח רוצה את טובתם. אוקיי, בבקשה. עידה, רצית... לא, אבל סליחה, היושב ראש, מילה אחת, היושב ראש. אני, למרות יושב ראש הוועדה. מעדיף לתת... מילה אחת. לא. בבקשה. לא, חאג' יחיא, בבקשה, חבר הכנסת חאג' יחיא. אתה סיימת? כן. כבוד היושב ראש, חבריי, אני כידוע עוסק בזה כבר 1.5 שנה שאנחנו נמצאים פה. אני רוצה שגם המעסיקים ידעו, אנחנו רוצים שתהיה בנייה ואנחנו רוצים את הענף הזה שישגשג, אבל אנחנו רוצים פתיחות באותה עבודה, ואין לנו בעיה שיבנו ויבנו כמה שיותר, אבל עוד פעם שתהיה פתיחות. לאחרונה אנחנו רואים בנוסף למקרה תאונת העבודה של נפילה מגובה, יש נפילה של חפצים מגובה. יש אנשים שנהרגו מנפילת חפצים מגובה, לא רק מנפילה בגובה של אנשים שעבדו על הפיגום או באיזו מרפסת ונפלו. זה גם נפילת חפצים כבדים שרומסים אנשים גם. אז זה הנקודה שאנחנו צריכים גם לעלות פה. לכן חשוב לנו שאנחנו מדברים על פתיחות, חשוב לנו גם את הפתיחות של המנופאי ואת הפתיחות של אנשים מסביב לבניין ובתוך הבניין, שהם יכולים להיות נפגעים גם מעבודת המנופאי, וזה מה שזה אומר. זה אומר גם מי שקושר למנופאי, כשמחברים את הדברים, הוא צריך להיות גם בן אדם שיודע על מה הוא עושה ולמה הוא עושה, כי המנופאי מלמעלה לא יכול לראות איך קשרו לו ולא קשרו לו. זה אחד. שניים, העניין של מזג האוויר, חשוב מאוד שיעמד עוצמת אוויר למעלה. אני לא רוצה שמי שנמצא למטה יגיד בסדר מזג האוויר, בסדר אתה יכול לעבוד, ואנחנו הכרנו את האישה שלא הסכימה ופיטרו אותה, אז אנחנו צריכים גם למי שמסרב לעבוד ובצדק תהיה הגנה מפיטורים. אני לא רוצה גם שמנופאי, אני בצד שלכם, אבל אני לא רוצה שמתי שבא לו עולה, מתי שבא לו לא עולה. אז אם היא מוצדקת, אני רוצה את המד הזה של עוצמת האוויר, כוח האוויר למעלה, ואז לפי זה יהיו תקנות אצלכם להגביל במהירות בכוח רוח מסוים, שזה מעבר לזה לא עובדים על המנוף. עכשיו, יש לנו עוד נקודה שמאוד נראית לי שצריך גם להתעסק בה, העניין של העסקה ישירה. אנחנו לא צריכים בכוח אדם, למה? כי היום אתה בא
מחר אתה לא נמצא שם, ומחליפים, יש תדירות של ההחלפה, כי זה כוח אדם, מעביר מפה לשם, אז אנחנו גם לא רוצים זה, למרות שרובכם נמצא באותו אתר רוב הזמן, אבל ההעסקה הזו של חברת כוח אדם, ו10 חודשים, ו9 חודשים, ו8 חודשים, ומעבירים, ומפטרים, ואין זכויות ואין קביעות, גם את זה אנחנו רוצים לגמור פעם אחת או תמיד. אני מתנצל. אני עוד משפט אחד ואני אסיים. לא, אבל חברים, אתם באים, אנחנו, כל חברי הכנסת, באים באמצע הדיון, וחוזרים על דברים שכבר נאמרו. בסדר, עוד משפט אחרון. אז אם זה כללי, פליז, עם המלצות טכניות, כן. תימנו. אז הנקודה האחרונה זה עוד דוגמה שמחייבת שאנחנו נפריד בין התפקיד של מנהל העבודה לממונה הבטיחות. החוק שלנו שעוד לא מקודם, זה מחייב המציאות, כי הממונה הבטיחות, יש לנו הצעת חוק כזו, ממונה הבטיחות הוא זה שיכול לבדוק גם אם הבסיס של המנוף סדוק, לא סדוק, את ההתקנה שלו, את התקינות שלו, זה יהיה באחריותו. תודה רבה. תודה. רועי, אל תתחמם, אתה תסכם את הדיון, אז בינתיים תרשום לך. כבוד היושב ראש, אני רק רוצה מילה. אני מנופאי, לא נאמר פה אף פעם נושא חשוב. לא, תקבל רשות הדיבור. עאידה, בבקשה. טוב, קודם כל אני מתנצלת שהגעתי באמצע הדיון, ואני מקווה שאני לא חוזרת על דברים של אחרים. אני חושבת שהיה חשוב מאוד שכולנו נהיה פה, וחשוב עוד יותר... הרבה חברות כנסת משום מה, מעניין. יש שתיים, מה? שתי איכותיות. שתיים זה הרבה. שתיים זה איכות. כמה מנופאיות יש? חייבים לזכור שמי שהציפה את הבעיה לשטח לפני כחצי שנה, כאשר המנופאית סירבה לעלות על המנוף בגלל מזג האוויר, וזה היה מאבק. הנה אני רואה אותה. אז כל הכבוד. לפעמים אנחנו לא הרבה, אבל עושות את התפקיד שלנו כמו שצריך. אני חושבת שאני לא רוצה להיכנס לדקויות ולדברים טכניים, אבל ההבנה שלי שכל עוד עובדים מועסקים על ידי כוח אדם ועל ידי ובתנאים שהם תנאים שגוזלים את מחייתם שמים אותם במקום כזה שהם לא יכולים לפתוח את הפה ולהתנגד כי יאבדו את מקום העבודה וכי יוציאו אותם וחברת כוח אדם תתעלל בהם, אי אפשר לדרוש מהם גם כן שהם יהיו אחראים על הבטיחות שלהם כאשר זה בניגוד אינטרסים כאלה. אני חושבת שאגף האכיפה אמור לעשות, נתתם שבחים, אבל מצד שני אנחנו יודעים שבשלושת השנים האחרונות היו כמה 19 כנסות שניתנו בענף. איך אפשר כאילו אם המנופאי יהיה גם כן אחראי על זה שיגיד אני מקבל את התנאים הבטיחותיים שלי ואם לא אני לא יכול לעבוד, כאשר הוא יודע העבודה שלו והפרנסה שלו בסכנה. אם לא פותרים את הפלונטר הזה, ואני חושבת שההסתדרות אם רוצה באמת לאגד היא תוכל לעשות והיא יכולה להפעיל לחץ, וראינו שמפעילים לחץ כשצריך. ההסתדרות אמורה להיות עם הכוח שבאמת תוכל לגייס את הכוח הזה למען העובדים, במיוחד בענף כזה שביר נמצאים בסכנה כזו. יכול להיות שהם רואים המשכורת שלהם צריכה להיות 25, יכול להיות שלא, אתם לא רואים את זה, אבל ברור שאי אפשר לדבר על פערים כל כך גדולים. להגיד שיש תוספת של 500 שקל, אני לא חושבת שזה הפתרון. כאשר יודעים שהמנופאים לפעמים עובדים 300 שעות בחודש. זה עבדות לכל דבר. אני חושבת בלי להתייחס, אי אפשר להתייחס רק לבטיחות, בלי שהאגף יעשה את העבודה שלו כמו שצריך, אבל בלי לאגד את המנופאים ולתת להם גב ואפשרות באמת שיהיו בשליטה כזו או אחרת על תנאי ההעסקה שלהם, אנחנו לא נפתור את זה. ימשיכו לנצל אותם וימשיכו לסכן את חייהם. תודה. נציג הקבלנים אולי, אליה בבקשה. אורי ידבר היום. אורי, יאללה אורי. אורי רובין, יושב ראש ועדת עבודה של התאחדות בוני הארץ.
אז קודם כל תודה על הדיון הזה. אני מבטיח להיות פחות פופולרי, אבל יותר הוגן ולעשות סדר בחלק מהדברים. אז הדבר הראשון הלא פופולרי שאני אגיד, שאנחנו בלב כבד ולא ברצון רב נענינו לדרישת ההסתדרות בלחץ של יצחק גבויה להכיר במנופאים כתת ענף. אנחנו מנהלים יחסי עבודה קיבוציים עם ההסתדרות כבר כ-50 שנה, עם ענף הבניין כולו שמונה 186,000 עובדים, 48,000 פלסטינים ו9,000 זרים. אני לא הייתי רוצה לראות במשא ומתן קיבוצי 50 בעלי מקצוע שונים. אני מבין ואני מכיר את הייחודיות של מקצוע המנופאות, אבל אני לא רואה תפסן שקשור לרתמה בקומה 48 באמצע יציקה בחורף מסתכן פחות מאשר מנופאי. עם כל הכבוד למנופאים, ויש כבוד, אני לא אומר את זה בציניות. ולכן הדיון הזה, אני באמת מכיר ומוקיר את רועי על היכולת הרטורית המדהימה שלו ועל הארגון הזה. לא כל אחד היה מסוגל לעשות את זה בכל כך מעט זמן. אנחנו עובדים אצלו ולא מתביישים. אני שם לב, גם אני עובד אצלו בחודשים האחרונים, זה בסדר. אז התחלנו לעשות משא ומתן עם ההסתדרות בלחץ שלה, לא מתוך רצון טוב, אבל מתוך כבוד למערכת היחסים הקיבוצית ששוררת בינינו. כי אני לא רואה את מערכת יחסי העבודה כיציבה אם כל פלג או כל חלק בתחום העבודה ירצה את רצונותיו וינהל משא ומתן לבד, ואז אנחנו נמצא את עצמנו מנהלים משא ומתן עם 50 תתי ענפים. לא נספיק ולא נוכל. ההסכם של ענף הבניין הוא ההסכם הטוב. יש תתי ועדים בנמל אשדוד? כן. למה שם היה מותר? מול כמה ספקים אתה עובד? בסדר, אנחנו עושים, עובדה שאנחנו עושים את זה. ברור לגמרי שכאשר זה ככה יהיה להם יותר כוח, וזה בעיה. אמרתי שאני אהיה פחות פופולרי, אבל העובדה היא אנחנו עושים את זה. אז תהיה הוגן. הענף ב-50 שנה לדעתי התפתח, לא? העובדה היא שאנחנו עושים את זה. אתה יודע, עכשיו, אתה יודע, אם במפעלי ים המלח מישהו יגיד את מה שאתה אומר, ההסתדרות לא תעז לדבר בשפה הזאת. אבל כנראה שעם מנופאים ההסתדרות יכולה לדבר. מפעלי ים המלח 10,000 עובדים ולנו 200,000 עובדים. הבדל קטן, אבל לא משנה. ובמפעלי ים המלח אף אחד לא יעז להגיד את זה. אוקיי. יש להם תת של תת, וכל אחד מתייחסים אליו בכבוד. זכותם. מה זה משנה? זכותם. הרי תפסן אם הוא לא עם רתמה חס ושלום, אני מאחל לכולם בריאות, אז הוא נופל. אבל מנופאי שאין לו אישור, אז הוא מפיל על 100 עובדים איזה יציקה שהורגת את כולם. אני אוסיף ואומר, ההשוואה שלך, הכי חשוב שאתה תתייחס לפתרון עליי, יש לך חברי כנסת, אני אורח. יש לכם פתרון עליי, אני מודה לך. אז קודם כל אני אוסיף ואומר, וזה בצד הכן פופולרי, אני כן מסכים עם מרבית הדברים שנאמרו כאן. הסכם העבודה הקיבוצי כולל בתוכו את כל... יש לי שאלה תמימה של ילד. למה אתם לא מעסיקים מספר מקצועות באופן ישיר עם הסכם הסתדרותי? אני מבטיח לך כמה נקודות שכדאי יהיה לכם לעשות, ואנחנו פה, המעסיקים, זועקים לעזרת הכנסת והממשלה. אנחנו לא אוהבים מה שקורה. אז אני מזמין אותך, מראש שבוע הבא, יהיה מה שיהיה, נקיים מה אנחנו עושים, אני לא מטיש אחרי זה מישהו אחר. אני שבוע הבא, יהיה מה שיהיה, נקיים דיון, יש צוות של 3 חברי כנסת שלקחו את ענף הבנייה. הייתם אצלנו באתר, ונהננו באותו, אצלנו אותה חברה שאחר כך ראית מה קרה. אני יודע. שאנחנו עוד לא יודעים בכלל מה שקרה לה. לא שאנחנו שמחים. נכון, עכשיו אני נזכר איפה אנחנו מכירים. אז אני אומר לך, השבוע הבא אנחנו נקיים דיון איתך. מצוין. אז הדברים הכלליים תשאיר. אבל זו השאלה הכי חשובה, אני אגיד מה אנחנו עושים ומה בכוחנו. למנופאים, בבקשה. תראה, אני אגיד לך, הדיון הוא קצת מבלבל ואני אנסה לעשות סדר. הדיון הוא מצד אחד על מנופאים שרוצים תנאי שכר וגאות שונים, מצד שני, שנייה, תן לי רגע אחד, אני מבטיח להיות רהוט וברור וקצר. אני גנבתי לוועדה על הישיבה הבאה חצי שעה. הדיון מתחלק לשניים פה. אחד זה המנופאים והרצון שלהם לתנאי שכר וגאות שונים מיתר הענף, שאמרתי שבלב כבד אני מסכים, ובדיונים עם ההסתדרות הגענו כבר לתנאי שכר שהם קרוב ל-20%, מדורג בין 10% ל-20% יותר מאשר חבריהם בענף הבניין שכפופים לאותו הסכם קיבוצי. ברשימת המקצועות של ענף הבניין, סעיף 45-46 של ספר סיווג האחיד, מנופאי הוא עובד בניין.
בעיניי הוא יקר לי, אבל הוא לא יקר לי יותר מתפסן, והוא לא יקר לי יותר מטייח או מניח או חיפויים. מה אתה בעצם עושה פה? כאילו, סבבה, בסדר, אז מה? מה אתה אומר? מה זה אז מה? שהוא לא מסתכן יותר. אנחנו מדברים כרגע על הנושא. אז אני נותן לך תשובה לזה. אנחנו הכרנו בזה, ואנחנו רוצים לתת יותר לדבר הזה. אבל במקביל, אנחנו עושים הסכם קיבוצי בתחום הבטיחות, שהיה תקוע זמן. נורמטיבית מותר לקבלן או לזה לקחת בן אדם או שליחו ולהעמיד אותו במקום שאומר אני מסתכן למעלה במנוף ויגיד לו או שתעבוד או שתיקח את החבצים שלך. זה מתאים לך או לא? לא, זה ממש לא מתאים לי. מה אתה מספר לי על תפסנים ודברים אחרים? מה זה קשור? אז אני לא אספר לך על תפסנים. אני אספר לך רק מה שאתה רוצה לשמוע. אתה חושב שהתפסן לא יקר לי? אני אספר לך רק מה שאתה רוצה לשמוע. בשבוע שעבר הייתה פגישה עם... בשבוע שעבר אני שמח לבשר שהייתה פריצת דרך במשא ומתן ישירות עם אבי ניסנקורן אישית, שהבטיח לכמה דברים שאנחנו רצינו לעשות. אני מאמין גם במה שעושה השר, ואני מקבל בהכנעה את הכנסות ואת האכיפה הממשלתית הדלה של 18 מפקחים. רגע, ככה אני חייב... הוא צודק. רגע, תמשיך בבקשה. אם אתה תתחיל לענות לכל אחד יסתבך. אז תן לי. אנחנו... אני מאמין, והייתי בהרבה מאוד פורומים של בטיחות, בין כחבר מועצת הביטוח הלאומי, קרן מנוף, מוסד לבטיחות, אני מכיר את נושא הבטיחות עשרות שנים. בטיחות זה לא רק קנס של 30,000 שקל או 50, זה תודעה, זה חינוך, זה תרבות. אנחנו בהתאחדות הקבלנים הראשונים שהקמנו לעצמנו ניידת בטיחות. הנשיא שלנו דורש בכל שלט שלנו הבטיחות מעל הכל ולפני הכל. נכון, אין לנו הצלחות גדולות, אני מודה, שנה נוראית וקשה, כל כך הרבה הרוגים לא היה לנו מעולם, ולכן צריך לצאת... ולכן צריך לצאת עם הרבה כסף למסע של תודעה ציבורית ויחצנות. אנחנו הקבלנים ראשונים לתת כסף לדבר הזה. אבי ניסנקורן אמר מאצ'ינג על כל שקל שלכם שקל שלי. אני פונה אליכם שתדאגו לנו להכפיל את זה ואז נעשה יותר טוב. אוקיי, אני מזכיר לכם שחברי הכנסת כמה שהם בעלי השפעה הם לא עוד הגוף. עוד עצה אחת אדוני היושב ראש שתעזור מאוד, אחת, היא תהיה לך טובה. היא תהיה לך טובה. חברות כוח אדם היא הרעה החולה שאני רואה אותה כאן. אם אנחנו נגדיר את חברות כוח האדם למנופאות כחברות לשירותי מנוף ולא חברה לכוח אדם ורגולציה תחול עליהם, אנחנו כקבלנים נוכל לשלוט בזה עם הכרטיס המגנטי שלו. רשמנו את זה בעקבות ההודעה של גברת סולימני. אוקיי, אנחנו רשמנו את זה. השאלה למה אתה לא מעסיק אותו ישיר, לא איך יקראו לך. למה המדינה לא מעסיקה ישירות? אדוני, אני מבקש לסיים פה. למה המדינה לא מעסיקה ישירות? אילן, תן לי לנהל את הישיבה. תעשה לי טובה. תן לי לנהל את הישיבה. יש לך זכות למילה בחולצה צהובה, בבקשה. כן. אני לא ראיתי פה, למרות שאתה לא אדום, אני נותן לך לדבר. קוראים לי אלון די ג'ונס. אני בתחום של מנופאי כבר 10 שנים. אני הסתובבתי בין האתרים אין ספור. קצר. כן, קצר, ברור ולעניין. אין בטיחות בענף בנייה. הבטיחות היחידה שיש וקיימת זה אנחנו. אני רוצה לעבוד לפי בטיחות של מדינת ישראל, לפי חוקי הבטיחות, ולא נותנים לי. אנשים לא רוצים ללכת עם קסדות, אנשים לא רוצים לשים ריתמות, אנשים לא רוצים לקשור כמו שצריך. אני אתמול נפלתי ברחוב. למה? כי מסביב לבית שלי כולם בונים והלכלוך הוא גדול, ותאמין לי שיש לי פה בערך להוכחה. אז תאמין לי, אני יודע מה אתה אומר. אוקיי, בבקשה אדוני, עוד מילה. שמי דן ורשבסקי, אני בקיצור נציג ועד המנופאים, ועד הפעולה, אני מנהל את המשא ומתן עם עוד מספר חברים. אני רק רוצה ממש דקה, אני פונה לרן כהן ידידי, הוא עוזר לנו המון. אם אמרת 12 מנופאים פה זרים שקיבלו אישור, אז אני מבקש שאנחנו במקום הנכון לשנות את זה, ויש פה הרבה מנופאים שמוכנים לקבל את ההסמכה ולעבוד במדינה שלנו על המנופאים המיוחדים האלו, רק שיתנו לנו את ההסמכה הזאת.
אוקיי. עוד משהו קצר. אני רוצה לסכם. בבקשה, כבודו. משא ומתן שמנוהל עם אנחנו ומנהלי עבודה, האנשים היחידים באתר בנייה שיש להם אחריות של בטיחות, לא רק אישית, אלא גם אחריות כלפי אחרים, לא כמו אחרים. ומנהלי עבודה רשומים בהסכם הקיבוצי ואנחנו לא, ואני לא כל בן אדם. עכשיו, יום חמישי שעבר בא מנהל עבודה, חבר'ה, אני גם נותן את הרשות וגם מפסיק אותה. חתך למנוף את הרגל, 5 סנטימטר, חתך רגל, שאסור לו לגעת בכלל במנוף. והיה פעם קבלן, אמר לי, אני, לא מעניין אותי הבטיחות, אני לוקח קבלני משנה שבונים בשבילי, האחריות עליהם. אז אנחנו יושבים במקום הנכון שאתם תשנו את זה, שהאחריות תהיה גם עליהם. תודה רבה. כן, עוד מילה אחת, ורועי, יש לך 3 דקות לסכם. כן, בבקשה. אסף אדיב, מנכ"ל ארגון העובדים מהקואליציה למאבק בתאונות בנייה. הנושא הזה עולה כחלק מהנושא של תאונות הבניין. 48 הרוגים בשנת 2016, לפי הערכתנו זה לא יותר ממה שהיה בעבר, זה פשוט נחשף. ומה שקורה בשנה וחצי האחרונות, אנחנו מגרדים ומגרדים את האמת, והבור הוא עמוק ועמוק ועמוק ויותר עמוק. ואני אומר פה, ההתקוממות של המנופאים היא אור אדום לכולנו, צריך להתחיל לטפל בענף הזה. עכשיו, לשנות את השם של חברות כוח האדם לחברות מפעילי מנוף, חברים, זה להכשיר את הזנות. ואני אומר לכם שאם יש 22 חברות כוח אדם של מנופים שהם בחקירה מתוך 40, אז ה-22 האחרים עדיין לא תפסו אותם. זה פשוט עוול למה שקורה. אני אומר לכם, אנחנו נלחמים לשנות את כל ההיגיון של הדבר הזה, להוציא מחוץ לחוק את החברות האלה. אוקיי, תודה. כוח אדם זה יותר גרוע מסרסרות. רועי, זה סיכום. א', תרשה לי להחמיא לך. אני אסיים את כל... תן לי להחמיא לך שנייה. אני באמת, אני רוצה להגיד לך שאני גאה שארגנו את הדיון הזה, אבל כולו בזכותך. כולו בזכותך ובזכות המאבק שלך, ואני לא נכנס מי עומד בראש הגוף הגדול ביותר. זה מאבק וזה מוכיח שהדמוקרטיה היא באמצעות מאבקים חברתיים אמיתיים. ופה אתה מעלה לנו בעיה. כל ענף הבנייה בעינינו הוא בצורה, באחריות, במילים שלי, הוא ענף מוזנח, שהכל מכל מתרחש בו גם טוב, אבל במיוחד הרבה רע לטובת העובדים. מי ששוכח פה, אין גוף, לא שמעתי על גוף אחר שמזניח כל כך הרבה את המשרתים של הגוף הזה. לא היינו העובדים בכל תחומי החיים. אני אמרתי לכם, אני גר באזור ישן של באר שבע ובונים מסביבו 3,000 וילות. 300, וילות. ואני פצוע ברגל בזכות או בגלל אתר הבנייה של וילות מסביבי. והזנחה היא מוחלטת. ואני רואה את העובדים. לא ראיתי, אני מתחנן מלמטה, חבר'ה, משהו על הראש. חבר'ה, וכל הדברים האלה, אף אחד לא מתייחס. לא ראיתי פקח. תפסתי את מנהל העבודה ביחסים. אני אומר לכם, חבר'ה, אתם לא יודעים איזה רשלנות יש בתחום הזה. וכולם אשמים, הממשלה במיוחד. אתם הקבלנים, אתם נציגי הקבלנים. ההסתדרות, כולם אשמים. אני האזרח שלו מחייב להתקשר למשטרה, להגיד, בוא תעצור את המנהל העבודה הזה שלא ממלא תפקידו. כולנו אשמים. וכדאי שתדעו, אם לא נתעשת, המספרים הגלויים, זה מספר גלוי, יש מספרים לא גלויים. והמשפחות שסובלות מהפגיעה, והבזבוז הכספי הציבור הענק, לשרוף 4.5 מיליארד שקל בשנה בתאונות עבודה, או באי הכנסה של 11 מיליארד שקל למדינה מעבודה מבוקרת ושליטה. כל זה, זה אומר שכולנו כדאי שנתחיל להיות קצת, לא קצת רגישים. נלחמים למען המצב, למען העובדים בכל התחומים. איפה שהלכנו, חברים, חוץ מאיפה שצחצחו את זה לפני שהגענו, אני אומר לכם, אתרי הבנייה הם אחד המקומות הכי מזמינים את האסונות האנושיים. תבדקו את זה לעצמכם, תבדקו כמה אפשר לשפר. זה לא המצב שזה טוב, בוא נשפר קצת.
והבנייה היא כל כך גבוהה יותר, כל כך מסוכנת, כל כך מורכבת. כולם משתוללים, האדריכלים רוצים שגעונות, ואז בונים ובונים ובונים. הלוואי שהיינו יכולים ללכת כולנו ולישון בשקט. תסכם בבקשה, רובי. אני אסכם את כל מה שנאמר פה בוועדה. 3 דקות אמרת לי. אני יכול עד 2 גם. יאללה, טוב. אוקיי. הנקודה היא מאוד מאוד קטנה. סיכום של כל הדבר שקורה פה בעצם. אנחנו באים אליכם מתוך עיניים של מנופאים. אתם, הממשלה, ההסתדרות, המינהל לבטיחות תעסוקתית, ההסדרה והאכיפה, רשות ההגירה והאוכלוסין, משטרה, שלטון מקומי, כל אלה הם כלים בתוך הארגז כלים שלנו. שלא יהיה לכם טעות, אתם עובדים בשבילנו. אתם רוצים בנייה פה, המנופאי יעלה, הוא צריך ארגז כלים. אני צריך ביטחון תעסוקתי. אוקיי? מדברים פה הרבה על בטיחות, אבל בטיחות זה תופעה שיכולה לקרות בגלל שבן אדם לא בטוח בתעסוקה שלו. כי אם בן אדם בטוח בתעסוקה שלו, אתה לא תראה מפתח בהייטק, באינטל, עושה איזה קיצור דרך, כי הוא יודע שהוא עובד לפי החוקים, ואם הוא לא יעבוד לפי החוקים, הוא יפוטר. אז הנה נחסל את כל הדיון הזה והכל. אני בא עכשיו בהצעה בעצם, וזו הצעה פעם שנייה, כי בוועדה הראשונה הצעתי את אותו דבר. אני לא מבקש את העזרה שלכם. אני מודיע לכם, תתחילו לעשות את העבודה שלכם. 240 מנופאים כרגע יורדים, רק בגלל שהצלחנו להתאחד. אני מפחד מההשלכות של זה, כי זה אומר שהגורנים ניידים, חברים שלנו, אחים שלנו, שבהרגלים, בסדר יום שלהם עובדים בדרך כלל בין 15 ל-18 שעות, יעבדו עכשיו ב-300-400% יותר, כי אין הגורן צריח. זה אומר שהראשונות המזויפים שהמשטרה מתעלמת מהם רק יעלו. רק היום קיבלנו למעלה מ-26 פינפוינטים, וכשאנחנו שולחים את זה לרשות ההגירה והאוכלוסין, אז אין לנו תשובה, ואנחנו שולחים את זה למשטרה, זה לא מתחומם. הוא מבקש להבין בעברית. מיקוד. אני אומר לך, מנוף 3, בית שמש, יש 3 מנופים, 2 הם לא עובדים, הם עובדים אצל סלמן, או עובדים אצל סנוקרות, או עובדים אצל אלון מור, ואין לי מי לדבר, כרגע אין אנשים בשטח. אז בעצם מה שאני מפחד זה ההשלכות של מה שאנחנו נעשה. כי זה האחים שלנו מתחת, בניגוד למה שאורי רובין כנראה רגיל להתנתק רגשית מכל דבר שקשור שם, האנשים שעובדים שם בלי הריתמה והכל, הם אחריות שלנו לפי חוק. מנופאי לא יפעיל עגורן במצב שהוא רואה בו סיכון של בטיחות. ואם אין מעקות אז מישהו יכול ליפול וזה סיכון בטיחות. וקסדות זה עניין שלנו, וכספים זה שלנו, ורשויות המס זה שלנו, ומשכורות זה שלנו והכל. אנחנו כרגע מציעים למדינת ישראל, להתאחדות הקבלנים ולהסתדרות, אגף מודיעין. אנחנו העיניים, ולא, אנחנו לא נלך לעבוד אצל הירקן. אנחנו נלך עכשיו בזמן הפרטי שלנו, מתוך אמונה בבניית הארץ כמצווה, ואנחנו נלך ואנחנו נצוד. מי שיהיה בלי כסדה ואת המנופים שלכם בלי רישיונות, אנחנו מתחננים לתזכירים כבר שמגיעים לנו לפי חוק, זה לא מגיע כי המערכת מיושנת, השר חיים כץ זרק כזה דברים. אני אומר במשפט אחד מאוד מאוד ברור, אנחנו את העבודה שלנו עושים. כולנו חטאנו ופשענו, כמו שכבודו יושב ראש הוועדה אמר, כולנו אשמים. אנחנו את האשמה שלנו שמנו בצד, ומעכשיו אנחנו מציעים לכם אגף מודיעין, חינם אין כסף, בסדר מדינת ישראל, שלטון מקומי, מינהל, הסדרה, אכיפה, חינם אין כסף, אנחנו פותחים את העיניים שלנו, ולפי חוק הדיווח אנחנו מדווחים. ואנחנו לא ניתן לזה לעבור יותר בשקט, כי החיים שלנו והחיים של המשפחות שלנו מתחת למנופים לא שווים את הטיפול שאתם נותנים. הם שווים הרבה יותר. הרבה יותר. אוקיי, תודה רבה. אנחנו מודים לרועי על העזרה, ואתה מוזמן לכל אתר, אתה לא צריך לצוד כלום. תגיד לי, אני אדאג שלכל אתר תיכנס. הכל בסדר. כל אתר שאתה רוצה. אני שמח, ההודעה של... סגור. אוקיי. סגור. אליאב, רק תזכיר שידעו מי דיבר בפרוטוקול. אליאב בן שמעון, מנכ"ל התאחדות בוני הארץ. כי ההודעה שלו מאוד חשובה. מאיר, אתה רצית נקודה. אני רוצה רק להגיד מילה אחת. מדינה מתוקנת לא צריכה אותך, רועי. מדינה מתוקנת לא צריכה אנשים שצדים. מדינה מתוקנת זאת מדינה שבמקום 18 מפקחים, היא דואגת מיידית ל100 מפקחים ונותנת להם רכב והם זמינים ונותנת להם סמכויות. אתה צריך ללכת לעבוד ולפרנס את המשפחה שלך, וככה כל 200 אנשים שנמצאים איתך. אני מאוד מקווה רועי, אני אומר לך, אני מאוד מקווה שאתם תלמדו דבר אחד. כשבבסיס צה"ל, כשיש תאונת אימונים ונהרג מישהו, סוגרים ל-24 שעות, ל-48 שעות. יותר, סוגרים עד שלא רואים מה קורה ומפיקים לקחים. נהרגים עובדי בניין והם הופכים להיות לבאמת אנשים שקופים. אבל אם אתם תקבלו החלטה, ואני מאוד מקווה
ואני הולך לדבר עם השר על זה, שהתייחסו לתאונות עבודה כמו תאונות אימונים בצה"ל. אם תתקבל החלטה במשרד העבודה, שכשנהרג עובד בשטח בנייה, סוגרים את שטח הבנייה. יש חוק. אדוני, אנחנו קיבלנו עלינו 48 שעות אוטומטית סגירה, לא רק בהריגה, גם בתאונת עבודה קשה. אני יודע. זה חוק שבא מהצוות. תקשיב, ובכל זאת, מה שחסר לי בחוק הזה, אני יודע שאין שום דוח שיוצא תוך 48 שעות. אם יצא דוח תוך 48 שעות וישימו את האנשים שיצטרכו לתת את הדין, לסגור ל-48 שעות זה לא העניין. בצה"ל סוגרים ל-24 שעות, תוך 24 שעות יש יחידות שבודקות את העניין ושמות את ההמלצות. עכשיו, הדבר השני, אני מאוד מקווה שהעיצומים יהיו עיצומים משמעותיים מאוד. ולא, שנייה, ולא של 2,500 שקל. כי כשנהרג מישהו צריכים לשלם הרבה יותר מ-2,500 שקל. תודה. אוקיי, אני מתנצל, אני יודע שיש הרבה מאוד דברים להוסיף על ידי כל הגופים. אני רוצה קודם כל להודות למנופאים על הבאת הנושא לפתחנו, לחברי כנסת שהביאו את זה כהצעה דחופה לסדר יום, ולצוות הוועדה והצוות שלי שהכינו את הדיון, כי באמת נעשתה עבודה. אתם יודעים, אנחנו הקמנו ביוזמתנו צוות של 3 חברי כנסת, חאג' יחיא, אייל בן ראובן ואנוכי. לא יכולנו לעשות ועדת משנה כי הם לא חברי ועדה, ואז עקפנו את הסיפור ועשינו שני חוקים לפחות, אחד מהם זה באמת זה שציינת ושאפשר להשלים אותו בדברים. היו הרבה מאוד המלצות. אני לא רוצה לחזור על כל אחד מפאת הזמן. אנחנו נעשה סיכום שלנו, אוקיי? אנחנו נפיץ לכם לכל הגורמים המרכזיים כדי שתדעו על מה אנחנו הולכים לעבוד בחודשים הקרובים בצורה שיטתית ובמעקב מתמיד על כל הדברים שהיו בפנינו היום. הנושא הוא נושא חשוב, ועם דרכו אנחנו גם העובדים האחרים של הענף הזה יקבלו טיפול. אנחנו רק נשמח, ודאי, הרווחנו את זה. אלי, אז אני רוצה להודות לכם. 100 מפקחים שדיבר עליהם מאיר, זה צריך להיות מטרה שכמו ציצרו אומרת את כל ועדה, 100 מפקחים שיהיו בשטח ושיעשו את העבודה. אוקיי, אז אני שוב אומר, הסיכום שלי יהיה בשם הוועדה, יהיה בסיכום כתוב שלנו, אנחנו נעביר לכם אותו. אני שוב אומר, בראבו לכם שאתם מעיזים לבטא את הכישלונות של המערכת. תודה רבה. תודה רבה. אתם חבורה מושחתת שמשחיתה כאן את השלטון, ועכשיו אתם מבקשים לפעול נגד ארגוני השמאל? לא אסתיר, מה ההתייחסות של מייסדת מפלגה שלך? מה היא אמרה לה? היית קטנה, נשארת קטנה?